כמו דג. כתבה רגב וקיים. יש לי בגד ים כחול מושלם, אקפוץ איתו לים, ובתוך המים אהיה אני כמו דג, שוחה, שתקן. בין אלמוגים צולל בין הגלים, אהיה כמו דג צבעוני וקטן, בין דגים אחרים השותקים כל הזמן. אהיה כמו דג אצלול עמוק ואצא על השמש לספר לה ולצחוק, שרק דגים יודעים לשתוק.